מירי, כשהייתה בת 40, לא נכנסה להיריון. הלכה, עשתה שאיבת ביציות, תרומת זרע, ועשתה מכה ראשונה הצליח לה. אתם יודעים, לפעמים יש מזל כזה, מכה ראשונה הצליח לה. ואז היא רצתה עוד אחד, ניסתה וניסתה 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 ולא הצליח לה. כשהייתה בת 50, התקשרו מהבנק הזה של העוברים, אמרו לגברת, נשאר אחד אחרון, בת 50, בואי תחתמי, נזרוק אותו. היא אמרה, לא, אולי אפשר עוד ניסיון אחד. אמרו לה, האמת היא, על פי התקנון מגיע לך עוד ניסיון. הלכה, עשתה עוד ניסיון, ועכשיו יש לה ילד אחד בן 12 וחצי, איתמר, וילד בן 2.5, מיכאל. והילד מיכאל אף פעם לא קר לו. 10 שנים הוא היה בהקפאה. התרגל!